הגעתי למה שהגעתי בזכות המדינה הזאת, ועכשיו הגיע תורי להחזיר. אני יליד בלגיה, אנטוורפן. כל משפחתי נשלחה לאושוויץ, היחידה ששרדה זה אמא שלי. הוריי נתנו לי את חיי במתנה כשמסרו אותי למשפחה נוצרית, והנוצרים הצילו את חיי, נתנו לי את החיים שלי במתנה. ובגיל 8, אמי שחזרה מאושוויץ, יחד עם חיילים מהבריגדה היהודית, החזירו אותי לחיק עמי, והנה אני פה. הארגון מסייע לכל סוגי האוכלוסייה, וגם מעניק סיוע לכ-200 ניצולי שואה. יש בארץ אלפים רבים של ניצולי שואה. חלקם חיים קשה מאוד, בתנאים לא תנאים. יש לי דמעות. זה לא הדמעות של האלוף יוסי פלד. זה הדמעות של הילד ג'פקה מנדלביץ' שהיה שם. כשאני מסתכל על ניצולי השואה, יש בושה גדולה. זה צער גדול, זה כאב גדול, ויש כעס גדול. אין הצדקה מוסרית לראות את ניצולי השואה חיים כפי שהם חיים. וזה לא יום אחד בשנה שיש יום הזיכרון לשואה ולגבורה. בשביל הניצולים אלה שהגיעו משם, כל יום זה מאבק של תרופה שאי אפשר לקנות, שאוכל שאיננו מספיק, שדיור שאיננו דיור. זו חובתה של המדינה לדאוג לאנשים האלה לדברים הכי פשוטים עד סוף ימיהם. מעבר לסיוע ההומניטרי, חזונו של ארגון פתחון לב הוא לשבור את מעגל העוני ולצמצם את היקפו. המטרה, להוציא את האנשים ממעגל העוני. זה היעד. הארגון פועל לטובת חוק פתחון לב למאבק בעוני, שיכלול רשות לטיפול בעוני, תוכנית לאומית ותקציבים. חוק שמטרתו, החזרת האחריות לטיפול בעוני לידי הממשלה. אני מתנדב כמו יתר המתנדבים. הנתינה נותנת לך תחושה של אני עושה משהו טוב. אני שמח להיות חלק מזה. אני אשמח עוד יותר כשאני אקבל הוראה מהממשלה, צו, שאומר, אנחנו אוסרים עליכם להתעסק עם זה, כי אנחנו מטפלים בזה. הלוואי.